מאתר הבנייה של רחוב תמר, לא כולם שמחים. הבאנו את קולם של התושבים הסובלים, כתבתם של פנינה שלב, רוני שפיר ומירי שנר. זה נהיה מאוד קשה, זה נהיה אפילו בלתי אפשרי. כן, זה היה יכול להיות מוצלח, אבל לא בהיקף ובגובה כזה. אני נמצאת בחזית פרויקט תמר. הבית שלי יושב על גוס פינת שקד, וכל מה שקורה בבניין, כולל כל מסעית או אורח שמגיע, חגים על ביתי. הייתי בעד הפרויקט, עד שהוא דפק על דלת ביתי, זה הכל. הפרויקט הזה הוא חיוני למונוסון, הוא חיוני ליישוב שלנו, הוא מבוגר וצריך פה הרבה משפחות צעירות. מבחינת איך הוא מתנהל כשאני בחזית הסיפור הזה, בעיניי יש פה הפקרות גדולה מאוד. לא נעים לי, ואני מודה שבימים האלה אפילו לא מעניין אותי איך הוא מתפתח ומתי זה ייגמר, כי זה נראה לי כמו משהו שלא ייגמר לעולם. כמות כלי הרכב בסוף זה בכלל קשה מאוד לדמיין את הכניסה והיציאה ממונוסון. אני כבר במשך כל היום, אבל כשאנשים יצאו לעבודה ויחזרו מעבודה, זה פקקים בתוך מונוסון, מחוץ למונוסון, זה בלתי אפשרי. מישהו היה צריך לחשוב על זה. סובלת מאבק, מרעש כל היום. ממסעיות שמצלצלות לי באוזניים, מניתוקי חשמל בעשרות פעמים ביום, חיבורי מים פתאום שאין לי מים. אני לא יודעת, משהו נראה לי פה בהתנהלות הצברית הישראלית לא בסדר. אני לא יודע אם זה יימשך ככה, וכנראה שזה יהיה ככה, פשוט קמה פה חומה. חומה בגובה של 13 קומות שמסתירה את האור, את הרוח, את הכל. וכרגע אנחנו צפויים לגור באתר בנייה במשך מספר שנים. זה לא עניין של חודש, חודשיים, שלושה, חצי שנה. זה שנים לחיות באבק. בכל. ויש פה התייחסות מזלזלת בתושבים כאילו הם לא קיימים. זה הכאב הכי ענק שלי בתור מישהי שעזבה את העיר לטובת לגור ביישוב קהילתי. קהילה בעיניי כבר אין פה. נראה לי שמונוסון חטפה מכה קשה. זה, היום שאני מסתכלת על זה, אם חיפשנו איזה בית, מקום שקט קטן באמצע הארץ, קשה לי להאמין שזה יחזור לשם.